אף פעם לא חשבתי שאני יפה או רזה. תמיד בבית ספר היו צוחקים על זה, היו שרים שירים על זה. דניאלה השמנה, דניאלה מכוערת. כל סוף יום היו עושים מין מעגל כזה, שכל אחד בתורו היה יורק עליי ואומר, את מכוערת ואת שמנה. ההורים שלי ידעו על זה, המורים ידעו, החברים מן הסתם ידעו, אבל אף אחד מהם לא עשה כלום. אף אחד לא ניסה לשנות שום דבר, פשוט התעלמו מזה. וזה לא הפסיק, זה היה בערך 6 שנים, מכיתה א' עד כיתה ו' בערך. וזה ממש כאב. הרגשתי פשוט לא אהובה, בכל מובן שהוא. כל הבדידות הזאת שהרגשתי, והחוסר אהבה, והכאב מכל מי שסבב אותי, פשוט גרמו לי להרגיש שאני לא שווה כלום, ורציתי פשוט להיעלם. היו לי מחשבות של איך זה למות, או איך להרוג את עצמי. אם אני עכשיו אקפוץ משם, האם זה רק ישבור לי את הרגל, או שאני אעלם? כשהייתי בכיתה ז' אז היה לי חלום, ובחלום הזה הופיע דג, דמות של דג, ומאחוריו עמדה דמות עם אור ואמרה משהו. החלום הזה פשוט חזר על עצמו שוב ושוב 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 ושוב. זה היה דג מאוד ברור בצורה שלו, בטוח יש על זה משהו באינטרנט. רשמתי בגוגל דג. הייתי בטוחה שאני הולכת לגלות עולמות ממש חדשים, ומצאתי את נמו בערך באותה שנה שחלמתי את החלום. אז אמא שלי פגשה מישהו חדש, והיא החליטה לעבור לגור איתו, ואז הציבו בפניי את השאלה, עם מי אני רוצה לחיות? את מי את אוהבת יותר? את אבא או את אמא? מפה לשם נבחר בשבילי שאני צריכה לגור אצל אמא, מה שגרם לאבא שלי כאב ממש רציני והתנגדות. ובאותו יום שזה הוחלט, אז אבא שלי לקח אותי החוצה, וישבנו על הדשא בגינה. היה שם עץ זית כזה, והוא שכב, ואז הוא פשוט אמר לי, מבחינתי אין לך יותר אבא. עד אז אבא שלי זה כמו הדמות הזה שאתה מעריץ כשאתה קטן. הוא פשוט ידע הכל. פילוסוף לומד פילוסופיה, ומורה באוניברסיטה, וחכם במתמטיקה, ותמיד יש לו את התשובה לכל דבר. ולא, כאילו, פתאום כל הדמות ההרצה שלי נשברה. מה שגרם לי להרגיש עוד יותר לבד. ואז אכן עברנו לבית חדש, לבית ספר חדש. פתאום בשנייה הגעתי לכיתה חדשה, ונהייתי הכי חברותית, והכי מקובלת, ומלא חברים, ואפילו בנים שמתעניינים בי. אז בכיתה החדשה, זו החברה הכי טובה שלי, היא היא נדלקה על נתנאל, שהוא היה בחור כזה שקט ומופנם בכיתה, ממש סגור בפני בנות. צריך לדבר איתו. למה? כי הוא היה מוצא חן בעיניה. אוקיי, התקרבנו ונהיינו חברים ממש טובים, ותמיד הוא שידר משהו שונה, נעים יותר, ג'נטלמן כזה, ולא הבנתי למה הוא כל כך שונה. אז בטיול השנתי בכיתה ח' אז כמה חבר'ה התיישבנו באחד החדרים של הבנים, והתיישבתי על המיטה, על הכרית, ופתאום הרגשתי שיש משהו מתחת לכרית, אז הוצאתי והסתכלתי וזה היה ספר, אז התבוננתי בכריכה, וכשהפכתי את הספר פתאום ראיתי את הדג, את הדג מהחלום שלי, את הדג שלא הבנתי מה זה הדג הזה, וממש נלחצתי, ואז שאלתי של מי הספר, ואז אמרו לי שזה של נתנאל. וואי, הלב שלי בשנייה אחת רץ ל-200 פעימות בדקה. זה הדג, זה היה הדג שראיתי לפני שנה, בחלום. אחרי איזו תקופה החלטתי לשאול אותו, מה שונה בך? אני ראיתי דג, נלחצתי מהדג, אבל שאלתי, מה שונה בך? ואז הוא סיפר לי שהוא יהודי משיחי. מה זה יהודי משיחי? אף פעם לא שמעתי על זה קודם. אז הוא התחיל להסביר לי שהוא מאמין בישוע, ושישוע מת עבורנו, על הצלב, עבור החטאים שלנו. לא הבנתי על מה הוא מדבר, אבל היה בי את הסקרנות פשוט ללכת ולקרוא. אז התחלתי לקרוא אחרי השיחה הזאת, התחלתי לקרוא בברית החדשה, הגעתי לפרק שמדבר על אהבה, על אהבה מושלמת ועל אהבה שאנחנו כבני אדם לא יכולים לתת אחד לשני. משהו כל כך מושלם, ופשוט בשנייה אחת, כמו שמדליקים את המתג, פשוט נדלק ונפקחו עיניי לראות שאלוהים אוהב אותי ככה, שאני אהובה, שאלוהים אוהב אותי כל כך, עד שהוא נתן את הבן שלו עבורי, כדי שיהיה לי סליחת חטאים. והבנתי הכל. הבנתי שאלוהים אוהב אותי. וזה היה הדבר היחיד שתמיד היה חסר לי, להיות נאהבת. מה שהכי הדהים אותי בישוע, שהוא מעולם לא חיפש להיות עם המושלמים, עם אלה שהכל טוב אצלם, אלא שהוא חיפש את החלשים, והוא בא בשביל החוטאים והחלשים, כדי לעזור לנו, כדי לתת לנו את האהבה שאנחנו צריכים, לכל אחד מאיתנו. ובסופו של דבר כל אחד מאיתנו הוא חלש, גם אם יש לנו ממון וגם אם אנחנו מקובלים בחברה, תמיד לכל אחד מאיתנו יש את המקום הזה שאנחנו שבורים בו, ואנחנו פשוט זקוקים לאהבה שם, ושם נכנסה האהבה של ישוע.